שלום לכל הצופים והמאזינים. אני עורך דין וליד אבוטאיה מתנועת מדינה דמוקרטית אחד. היום אנחנו ממשיכים בדיון חדש בעניין הרעיון של מדינה דמוקרטית אחד מהנהר לים. היום אנחנו ממשיכים עם מר מיכאל דותן ממפלגת כל אזרחיה. מר דותן, שלום, מה נשמע? שלום וליד, שלום לצופים. אתה רוצה להוסיף על ההצגה שלך, נכיר אותך אוקיי, במילים אחרות? אני בן 73, עד לא מזמן אני הייתי הבעלים של חברה שנקראת האוזן השלישית, שמתעסקת במוזיקה וסרטים. זה מה שעשיתי בחיי העבודה שלי, ובשנים האחרונות אני יותר פנוי לנושא של פעילות פוליטית, אקטיביזם, ולנסות לטפל בבעיות הלא פשוטות שיש במדינה ובאזור הזה. טוב, מאחר ואנחנו דנים בעניין של מדינה אחת ושתי מדינות, לפני כן אני אשאל אותך שאלה כללית. האם העם היהודי הוא עם נבחר? אלוהים בחר בעם היהודי? והאם נתן לו הבטחה שהארץ הזאת היא שייכת רק לעם היהודי? תראה, אני לא אדם דתי, אז אני לא מאמין בקיומו של אלוהים, ומכאן אני גם לא מאמין בקיומו של ההבטחות שלו. אז השאלה לא כל כך רלוונטית עבורי כאדם שהוא אדם לא דתי, אבל אני מודע לזה שיש הרבה מאוד אנשים בעולם, וגם יהודים וגם נוצרים וגם אחרים, שהם מאמינים בתנ"ך ובספר הספרים, ומאמינים באמונה הזאת. אני לא שייך אליהם. עכשיו, שאלה קשורה, היה חורבן בזמנו, חורבן הבית הראשון וחורבן הבית השני, כתוצאה למה זה קרה, החורבן של הבית הראשון ושל הבית השני, לפי הידע שלך? תראה, הבעיה היא שהנושא של לאומיות יהודית הוא נושא מאוד מאוד בעייתי. לכאורה, הלאום היהודי הוא לאום שזכאי להגדרה עצמית ולביטוי של מדינה, שפעמיים זה נעשה בימי בית ראשון ובית שני. הבעיה היא שלאומיות, כאשר היא נכנסת לפוזיציה ממקום דתי, היא בהכרח הופכת למשהו שאנחנו בימינו קוראים לו פשיסטי. בזמנו זה לא היה קרוי ככה, אבל הנושא של חיבור של לאומיות ודת הוא שני חומרים שמביאים את הסביבה לסביבה פשיסטית, משום שהלאומיות היהודית דוגלת בעליונות יהודית, ומדינה כמו שאנחנו תופסים אותה היום היא מדינה שהיא חייבת להיות שווה לכולם. לכן אומה כזאת היא בהכרח בסכסוך עם האומות השכנות, ולכן הדיסטרקשן וההרס שלה הוא מובנה בתוך החיבור של לאומיות יהודית. זה מה שקרה בבית ראשון, זה מה שקרה בבית שני, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נעשה את השינויים ההכרחיים כדי שזה לא יקרה בבית שלישי. אבל שני הכוחות העצומים האלה, הלאומיות היהודית יחד עם הדת היהודית, הם כוח שהוא פשיסטי במהותו, ולכן הוא הרסני. יש לך מושג למה קרה החורבן, מה הסיבות, אמנם זה היסטוריה, מה הסיבות של החורבן הבית הראשון והבית השני? לכל דבר בעולם יש סיבות, סיבות. תראה, בבית שני העניין היה, אם נדבר במושגים של ימינו, שהאומה שהייתה פה חשבה באמת שהיא יכולה לנהל את העולם, ומרדה נגד הכוח הגדול ביותר שהיה בעולם באותה תקופה, לא ידעה את מקומה. זה נבע מאיזשהו שיגעון גדלות שאומץ והונה על ידי גורמים דתיים, וזה מה שקרה בבית שני. גם הבית הראשון, הכוח הבינלאומי המוביל שהיה אז בבל, הוא כוח שהמדינה היהודית לא יכלה לעמוד מולו. מצד שני, בשני הבתים גם נוצר מצב הזה של מאבק פנימי, די דומה למאבק שאנחנו רואים היום, בין מה שקראו אז מתייוונים נניח, שזה מקביל אולי לליברלים של ימינו,
ובין הפרושים שהם אולי היותר מה שאנחנו קוראים משיחיים היום. זה מאוד מדהים איך הדברים דומים עם שמות אחרים. תמיד היה מאבק בין כוחות יותר ליברליים שרצו להתקרב לחברה הכללית או להתקרב לאומה הגדולה, אם זה יוון, אם זה רומי, והכוחות היותר שרצו להתבודד, מה שאנחנו קוראים היום עם לבדד ישכון, והכוחות האלה והמאבק ביניהם התיש לחלוטין את הציבור היהודי, גרר לתוכו גם את הציבור באמצע, ולא יכלו לעמוד כנגד המעצמות שכבשו את הבית הראשון והשני. מעניין, תגיד וליד, למה זה חשוב לך לשאול למה הבית הראשון והשני חרבו? זה נכון מה שמיקי אמר לדעתך, או שיש משהו להשלים לדברים שלו? אני עד כמה, מה שאמר מאוד נכון, אבל אני זוכר מהבית ספר, חורבן הבית הראשון היה כתוצאה מנבוכדנצר, מושל מאיראן, אני חושב, לא מעיראק, נבוכדנצר, בבל, כן, נבוכדנצר, היה לו מושל כאן בארץ הזאת, אז שמעתי שאחד היהודים הוא הרג את המושל, אז כתוצאה מכך נבוכדנצר שלח והגלה את כל הציבור היהודי מארץ ישראל לבבל. עכשיו לגבי הבית השני היה בתקופה של הרומאים, אז היה סכסוך בין שני יהודים בעלי השפעה בתוך ירושלים, והוא החליט, הייתה שנאת חינם, בגלל זה הבית השני. זה מה שעכשיו גם במלחמה היום כולם אומרים על חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, זה הסיבה. התחילו, הצד היהודי התחיל לחשוב על חורבן בית שלישי, זה הקונטקסט. עכשיו אני רוצה ביום אחד לפני תשעה באב כרגע, שזה חורבן הבית הראשון והשני, אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה מחר, אבל פה השמועות הם שהמתקפה האיראנית והחיזבאללה מתוכננים ליום הזה, כאילו באופן סמלי, להדגיש את הנושא הזה של חורבן בית שלישי. אני מתאר לעצמי שעד שהפודקאסט הזה ישודר, אז אנחנו נדע אם באמת הם תקפו ביום הזה, כן או לא. אני חושב לפי דעתי לא תהיה תגובה של האיראנים ולא חיזבאללה. למה? מי שמאיים לא תוקף או לא מגיב. אז מי שמאיים זה א', ב', יש מה שנקרא ביחסים בינלאומיים מאזן האימה. מאזן האימה, שני הצדדים יושבים וחושבים על הכוחות. למשל, הצד הישראלי יש לו כוח עצום של, היום המלחמה היא לא מלחמה קונבנציונלית, היא מלחמה רק במחשבים. אתה יושב במשרד, לוחץ על כפתור ואתה שולח טיל, אז הצד האיראני או הצד של חיזבאללה לא יחזיק מעמד מול הכוח העצום של ישראל. אז בגלל זה גם מצד שני הפלסטינים לא יתייאשו, ימשיכו, אני חושב אחרי זה לנהל מלחמת התשה, מלחמת גרילה. אז וגם מצד שני נתניהו לא ירים ידיים. נתניהו, אני לפי דעתי ימשיך ויגיד שתמות נפשי עם פלסטין, אז נתניהו לא יוותר, אבל מצד שני הוא לא לגבור על הגרילה. למה? אני בזמנו לפני 40-50 שנה למדתי אצל פרופסור הרכבי, הוא מומחה למלחמה ואסטרטגיה, אמר גם במלחמת גרילה אי אפשר להתגבר במלחמה של התשה. זה מה שקרה בדיוק במלחמת וייטנאם. אז זו הנקודה. עכשיו צריכים להמשיך לשאול, האם אפשר היום להקים מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל? תיאורטית אפשר. שאלה, זה לא עניין של אפשרות, זה עניין שאם זה רצוי. כן. תראה, הסכסוך פה הוא סכסוך מורכב. אתה הזכרת את וייטנאם. כן. וייטנאם זה היה מקרה של כיבוש קלאסי. זאת אומרת, היה צבא אמריקאי שנמצא במדינה שהייתה מרוחקת 10,000 קילומטר משם, שהיה לו אינטרסים כאלה ואחרים.
האינטרסים נגדו את האינטרסים של האנשים שהם ילידי המקום, בסופו של דבר האמריקאים חזרו הביתה אחרי הפסד במלחמה או שלא ניצחו, והסכסוך הסתיים. אנחנו פה נמצאים במצב שגם אם תיאורטית יקומו שתי מדינות ויצליחו לסרטט גבול ביניהם, הסכסוך לא מסתיים. יש הרבה יהודים שעדיין יחשבו שחלק מהמדינה זה שכם ובית לחם וקבר רחל, והרבה ערבים שעוד הולכים עם המפתח של יפו וחיפה והמקומות שמהם הם גורשו או ברחו ב-48. זאת אומרת, החלוקה של האזור לשתי מדינות לא מסיימת את הסכסוך. זה דבר אחד. דבר שני שהוא בעיה מבחינת אפשרות, זה לא מתקנים עוול בעוול. יש היום מתנחלים שכבר הם דור רביעי או חמישי כבר שנמצאים שם, ולעקור אותם מביתם זה גם כן סוג של עוול, שאתה גורם לאנשים שגרים במקום. זה לא דור ראשון, זה כבר דור של הנכדים שלהם, ואתה לא מתקן את זה בלהעיף אנשים במקום שהם גרים בו כבר 50, 60 ו-70 שנה. דבר נוסף זה עצם סרטוט הגבול עצמו. סרטוט הגבול עצמו הוא בלתי אפשרי, משום ששני העמים הם מאוד מחוברים אחד בתוך השני, ובאמת נוצר איזושהי סיטואציה שהגבול או לחתוך את הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. גם הנושא של שתי מדינות לחוד מבחינת כלכלית הוא מאוד קשה. אתה לא יכול לעשות מצב שבו במדינה אחת התוצר הלאומי הוא $60,000 לשנה, ובמדינה שנייה שהתוצר הלאומי יהיה $5,000 לשנה. זאת אומרת, האי איזון הזה הוא קורא לבעיות איומות, זה לא יהיה שקט. אני אתן לך דוגמה שהלכו על איחוד גרמניה אחרי הקריסה של ברית המועצות, ב-1990, ב-1991, היה ברור שהמצב הכלכלי של מערב גרמניה הוא בהפרש עצום מהמצב של מזרח גרמניה, ובכל אופן הם רצו לעשות מדינה אחת, אז הם היו חייבים לעשות מצב של לאזן בין שתי הכלכלות, ולהרים את הכלכלה המזרח גרמנית על חשבון מיסים והוצאות שעשו במערב גרמניה, שבמשך 10 שנים המערב גרמני ואומות העולם שילמו הרבה כסף, עד שהיה פה מים שלובים, מה שנקרא חוק כלים שלובים, שאי אפשר להשאיר אחד גבוה ואחד נמוך. זאת אומרת, כל המדיניות של להקים חומה בין שתי מדינות, מעבר לזה שזה לא מוסרי מהבחינה הזאת, שבעצם מה אומרים אנשי שתי מדינות? הם שם ואנחנו פה, בעצם לא אכפת להם מה קורה עם הפלסטינים, אם הם יהיו עניים, אם הם יהיו בדיקטטורה, העיקר שיהיה חומה שמפרידה בין הצדדים. חומה לא מחזיקה מעמד, לא אני אמרתי את זה, 7 באוקטובר אומר את זה, לא משנה איזה חומה יהיה לך, אנשים יוכלו לפרוץ את זה אם לא יהיה שוויון. לכן הערך המרכזי של פתרון הסכסוך הוא ערך השוויון. מהרגע שאנחנו יכולים לייצר מדינה אחת שבה אנשים שווים מהבחינה הכלכלית, שהם שווים מבחינת הזכויות שלהם, שלא צריך לייצר עוול ולגרש אנשים מהבית שלהם, שכל אחד יכול ללכת גם לקבר רחל, אבל גם החזרה ליפו. אז אתה סיכוי לבנות מנגנון שיפתור את הסכסוך. המנגנון של שתי מדינות לא פותר את הסכסוך לדעתי. אז אתה רומז לאפשרות רק של מדינה אחת, אם כך, ואתה חבר במפלגת כל אזרחיה, זאת אומרת, אתה רומז ואני מבין מהדברים שלך. למה רומז? מה? מה רומז? לא, אתה אומר כאילו הפתרון הוא מדינה אחת לכל אזרחיה, זה אפילו מה שכתוב על החולצה שלך, אני אחד בהסדים, כן. אז מה ההבדל בין מדינה אחת לשתי מדינות? אני כרגע אמרתי שההבדל הוא שמדינה אחת, ואני לא תמים ואני לא חושב שלא יהיו בעיות, אבל הניסיון כרגע לחתוך את החלק הזה לשתיים, הוא ניסיון שיוצר יותר בעיות מאשר הוא פותר אותם. אמרתי, גם מהבחינה הכלכלית, גם מבחינת ירושלים, לחתוך את ירושלים, לעשות מהמקומות הקדושים, מי ישלוט פה, מי ישלוט שם. אז הפתרון הזה הוא קצת מזכיר לי לפעמים את משפט שלמה. אתם זוכרים את המשפט שלמה ששואלים למי שייך התינוק, זה שרוצה לגזור לשניים, לא שייך התינוק. נכון. אז אני לא בעד לגזור לשתיים, אני חושב שאנחנו נוכל לחיות ביחד, ואני לא אומר את זה ברמה של אילוץ, זה מה שחשוב לזכור, כי הרבה אנשים אומרים, זה אילוץ. אני רוצה
לחיות עם ערבים אצלי במדינה. אני חושב שאנחנו רואים מה-20-30 שנה האחרונות את התרומה העצומה של ערבים, אני לא צריך להגיד, ברפואה ובמשפט ובאקדמיה ובכל מקום. אנחנו יכולים לייצר משהו משותף ביחד, כי אני חושב שיהודים בלבד, מקום של עליונות, יגיעו לחורבן של בית שלישי, והערבים במדינה אנחנו צריכים אותם, זה לא אילוץ, מבחינתי זה ברכה. כן. אני אוהב ורוצה שיהיו ערבים יחיו במדינה שלי באופן שווה. אני רוצה לשאול את מיקי, בתור ישראלי, כן. אני ישראלי שהתעורר לאחרונה, התעורר ממש לעובדות, אפילו אתה יודע מה, לא צריך להסתכל רחוק, יש לך עובדות ממש, אתה מסתכל מ-1917 עם הצהרת בלפור, בכלל שההיסטורית היה פה בכלל את העות'מאנים, ואז בסביבות 1917 העבירו את זה לאנגלים, מסיבות גיאופוליטיות לא משנה, ואז האנגלים פתאום יש להם גם יהודים מצד אחד, זה גם ערבים, אבל היה פה רוב ערבי מוחץ, היה פה בשנות ה-30, היה פה בסביבות 400,000 יהודים ומיליון ערבים, זה אומר שהיה יותר מכפול ערבים בשנות ה-30, אז בשנות ה-20 זה אומר שהיה אולי 200,000 יהודים על רוב של ערבים, של מיליון ערבים. עכשיו בהיסטוריה בעצם פה שני דברים, וזה ברור לי לפי מה שראיתי לאחרונה, שהיהודים שחוו טראומה בשואה, וגם לפני זה, הם חוו טראומה שרודפים אותם, ופרוגרומים ועניינים, אז הם מנסים למצוא פתרון. אז הערבים לא קראתי בשום מקום בהיסטוריה שהערבים נגד, הם לא עושים דה-לגיטימציה לעובדה שיהודים צריכים פתרון לבעיה היהודית, ואפילו לפי מה שאני מבין, הערבים תמיד אמרו, ועדיין אומרים שהם מוכנים שזה יהיה בישראל, רק צריך לעשות את זה בצורה הגיונית. אז באותם זמנים, שנות ה-30-40, הם התנגדו לעלייה המסיבית של היהודים לארץ, הם עשו להגביל את העלייה, כי עובדה לראיה, היום 75 שנה אחרי זה, הפחדים של האוכלוסייה המקומית הערבית התממשו, והיום יש רוב מוחץ יהודי. אחר כך, ועוד דבר הם רצו, שיעצרו את העלייה, וכשיעצרו את הקניית קרקעות המסיבית, אפשר להבין את זה, היהודים, עוד פעם, אני רואה את זה כאילו יהודים, זה בן אדם שבאים לרצוח, מישהו בא לרצוח אותו, והוא בורח, ואז הוא רואה פתאום בית עם אנשים, משפחה, הוא נכנס לתוך הבית בכוח, ואומר, אני עכשיו נשאר פה, כי הוא רודף אחרי ורוצה לרצוח אותי. אז האנשים שבבית יגידו, טוב, תשמע, זה לא כזה נוח שאתה פה, אבל הבנו, רוצים לרצוח אותך, בוא, תשב, נמצא פתרון. ואז הבן אדם אומר, אחרי חודש, שבוע, אני רוצה להביא גם את אחותי, ואת דודה שלי, ואת הילדים שלי, ואת כולם שיבואו פה לבית הזה, כי גם אותם הוא יכול ללכת לרצוח. ואותה משפחה אומרת, טוב, תשמע, זה לא כזה פשוט, אתה מבין בעצמך, אנחנו משפחה, אתה מכניס פה את כל המשפחה שלך אלינו, צריך להיערך לזה, צריך לעשות את זה בצורה מחשבתית. כלום, היהודים נכנסו באמוק לישראל, לקחו לערבים את הקרקעות, הרגו אותם, רבו איתם, לא משנה מה, הסתכסכו איתם, בסוף ניצחו במלחמה, וגרשו אותם ונהיו השליטים שלהם, אבל הם לא הצליחו לחסל את הפלסטינים. לא הצליחו לחסל אותם, הם קיימים בקצוות לאן שהם ברחו, וגם בתוך ישראל, וזה בעיה שהם אזרחים לא שווה זכויות, ותראה את הגדה המערבית, ותראה את החוסר שוויון, ומה קרה לישראל, וישראל בעצם אני אומר, אותו משוגע שעומד בתוך הבית שהוא ברח אליו, לא משוגע, אותו אחד שרצו לרצוח, מתחיל להגיד, בוא נזה, מתחיל להיות פה צפוף, בעייתי, כבר יש לו ילדים, הילדים שלו לא מבינים למה הם נולדים בתוך בית של משפחה אחרת, אבל אמרו להם לא, הם שונאים אותך, אני מדבר היום עם ישראלים, אומרים לי, אם יהיה מדינה אחת, יום אחרי זה, הערבים שוחטים את כל הישראלים, ווליד בא ושוחט אותך ואותי. ככה ישראלים מאמינים, ככה סיפרו להם, וגם לי במשך שנים, ומה שאני מבין מהערבים, לא דובים ולא יער, הערבים אומרים, בוא נחיה ביחד, תמיד אמרו את זה. זה לא שהם תמיד אמרו, נהרוג את היהודים, נשחט את היהודים, נזרוק אותם לים, והיום פתאום הם אומרים, אתה יודע מה, בוא נחיה איתם בשלום. איך אתה רואה את כל העניין הזה? כדי להיות טיפה מדויקים, 7 באוקטובר העלה את הנושא הזה יותר על סדר היום, משום שיש פלגים קיצוניים, כמו ביהדות, גם באסלאם, שהם פן-אסלאמיסטים, ולא רוצים שיהיו פה יהודים. זאת אומרת, זה לא המצאה. רגע, בוא נדבר על זה, כמה אחוזים הם, זה חשוב. אני לא יודע כמה אחוזים הם, אתה יודע, בגרמניה... בוא נשאל את ווליד. ווליד, כמה אחוזים מהערבים רוצים להרוג את היהודים ולזרוק אותם לים? אני מדבר איתך על הערבים שביהודה ושומרון, בתוך ישראל ובעזה. כמה מתוכם באחוזים? באחוזים, תשמע, לא יותר מ-4-5%. אבל תשמע, אני רוצה לחדד... זה כלום, זה כלום. כן. אני רוצה לחדד ולהדגיש.
אפילו בתקופה של החליפה עומר בן אל-ח'טאב, כשהגיע לירושלים, כבש את ירושלים, באיזה שנה? 1400, לא, 630. עדיין, לפני 1900, לפני 400-500 שנה, כן? מה היה אז? לפני 1400 שנה, אומר לך, עומר בן אל-ח'טאב 1400 שנה, הגיע לירושלים, היו משפחות יהודיות שגורשו מירושלים, ו200 משפחות בטבריה בצפון, שביקשו לחזור. עכשיו, היה סכסוך, לא זוכר מי גירש אותם, הוא נתן להם לחזור, משפחות יהודיות חזרו לירושלים. עכשיו בתקופה של סלאח א-דין, ב-1100-1200, גם יש משפחות שעזבו את ירושלים, סלאח א-דין נתן להם לחזור לירושלים. עכשיו, אני מבין שיש בעיה של השאלה היהודית שהתעוררה באירופה, ברוסיה, שהאשימו אחד היהודים שהרג את הקיסר, ואחרי זה בגרמניה, בולנדה, ספרד, בצרפת, החייל היהודי שהאשים אותו שהיה דרייפוס, כן, פרשת דרייפוס, שהלשין לגרמנים מהצרפתים, ואחרי זה גירוש ספרד ב-1400, אני שמעתי או קראתי פעם, שהחליפה העות'מאני בארץ שלנו כאן בישראל, במזרח, שלח אפילו אוניות לקבל את היהודים שגורשו עם הערבים. אז בכל הזמן הערבים הם העם או האומה הכי סובלת עמים אחרים, הם היהודים, אפילו היהודים של עיראק. אז מה השאלה, אם אתה שואל את מיקי, אם ככה, אם ההיסטוריה מראה שהערבים היו הכי נחמדים כלפי היהודים בכל ההיסטוריה, אז למה רוב הישראלים חושבים שהערבים רוצים לשחוט אותם ולזרוק אותם לים? איך אתה מסביר את זה, מיקי דותן? תשמע, אנחנו נמצאים פה בתקופה מסוימת, אנחנו לא בתור הזהב בספרד, שבזמן הרמב"ם ואחריו ישבו יהודים וערבים ונוצרים ביחד, והצליחו לייצר תרבות מפוארת של הימצאות ביחד. אנחנו נמצאים פה כבר אחרי 100 שנים של קונפליקט, ואפשר להתווכח הרבה על המקורות של הקונפליקט הזה, והאינטרסים של בריטניה, ושהם בחשו פה, והיה להם אינטרס בהמשכו של הקונפליקט. אנחנו יכולים לדבר על הטעויות שעשתה ההנהגה הפלסטינית, שלא קיבלה את תוכנית החלוקה, וחשבה שהיא תוכל לנצח במלחמה, ולא קראו נכון את המפה. זאת אומרת, אבל אנחנו נמצאים עכשיו אחרי 100 שנות סכסוך, אנחנו לא טבולה ראסה. לכן הפחדים בדרך כלל נובעים, אתה יודע, אם עכשיו 100 פעמים יפרצו אליך הביתה, אז אתה תדע שאתה מפחד, אתה לא בנקי. אנחנו צריכים להיות נקיים, ולא להיכנס כרגע להיסטוריה, מי עשה למי קודם. אלה התחילו בתרפ"ט, ואלה התחילו בהצהרת בלפור, ואלה התחילו פה, ואלה התחילו שם, אין לזה סוף. כרגע בין הים והנהר, ישנם 7.5 מיליון יהודים, 7.5 מיליון ערבים, אף אחד לא הולך לאף מקום. אלה נשארים, ואלה נשארים, הארץ הזאת יקרה לשניהם, הארץ הזאת היא המולדת של שניהם, היהודים מבחינתם זה מולדת היסטורית, הערבים מבחינתם זה מולדת ילידית, זה בכלל לא משנה, כרגע זה המצב. אם לא יהיה שוויון מלא בין כל האנשים בגבולות האלה, האנשים ימשיכו להרוג אחד את השני, אם הם פוחדים או אם הם לא פוחדים, זה לא קשור. כן, הפחד הזה הוא פסיכולוגי, תשמע, אנחנו היהודים נמצאים אחרי שואה גדולה, של 70-80 שנה, אתה לא יכול להוציא את הפחד מהאנשים, אתה יכול רק לבנות להם עתיד יותר טוב. אז תגיד לי, ווליד, כשהיהודים באו לישראל, אוקיי, בשנות ה-30, הערבים, איך הם הסתכלו על זה? בוא נגיד ככה, איך בתור ערבי, אתה מסתכל על זה שהיהודים באו לפה, ברחו מהיטלר, הם לא באו סתם, אתה יודע, כאילו היה להם מה לעשות, אתה יכול להבין שהם היה צריכים מדינה, לא אכפת, באו בכוחנות מסוימת, והשתלטו פה על פלסטינה, בגלל שזה, אתה יודע, היסטורית, באמת, אלוהים הבטיח, לא משנה, הבטיח, לא הבטיח, היו פה יהודים, יש איזושהי זיקה תרבותית לישראל. אז איך אתה תסתכל על זה מהנקודת ראות שלך של הערבים,
איך אתם ראיתם את זה כל השנים? מההתחלה, את העלייה הראשונה והשנייה והשלישית והרביעית, ואת החזון הציוני לבנות ליהודים פה מקום, שיהיה להם איפה להיות, איך ראיתם את זה? מה, היהודים כל הזמן היו כאן, היו בארץ שלנו, היו בעיראק, עכשיו, גם היהודים רצו לפתור את הבעיה היהודית, שהיו להם בגרום במזרח אירופה. כן, ברור מה הבעיה היהודית, כן, נו. כן, אבל היהודים גם לא חשבו דווקא ספציפית על הארץ הזאת, חשבו על אוגנדה, על ארגנטינה, אבל בסוף הם החליטו שזה בסדר, הם הגיעו, אבל הייתה תוכנית החלוקה, כמובן הצד הפלסטיני התנגד לתוכנית החלוקה, הוא קיבל את היהודים, אחרי זה הייתה תוכנית החלוקה. מה קיבל? אמרת הוא קיבל את היהודים? על זה אני שואל אותך, מה זה קיבל? מה דיברו בתוך המשפחה הערבית בשנת 1925? מה אמרה האמא פאטמה לבעלה עבדול ווליד? אמרה לו, תראה את היהודים האלה המסכנים, באמת היטלר הרג אותם וזה, והם באים לפה מעפילים ווואלה משתקעים פה, ואני שמחה לראות שבאמת הגורל היהודי וואלק משתפר. או שהם אמרו, היהודים האלה החרות באים לפה לישראל, לפלסטינה, לוקחים לנו את הזה, הורגים לנו את המשפחות, מתחילים להכניס לפה את החילוניות שלהם, הם אנטי-איסלאמיסטים, צריך להרוג אותם, להעיף אותם. מה? אני מנסה להבין. כי אני מדבר עם סבתא שלי בת 98, היא אומרת, הערבים, זה המילים שלה, עזרו לנו. הם עזרו לנו. מה זאת אומרת עזרו לנו? היא אומרת, כי הם היו המקומיים, הם ידעו איך לשתות מים, איך לעשות זה, איך לחלוב את הכבשים, והם עזרו לנו. אז איך עזרתם ליהודים שבאו, הם כבשו אתכם ולקחו לכם ועשו, איך יכולת, מה, הייתם נאיבים בהתחלה או מה? אנחנו לא נאיבים, יש לנו תכונה, שאנחנו נדיבים מאוד, אנחנו מקבלים את האורח, אנחנו קיבלנו ומקבלים כל אחד, אפילו אנחנו קיבלנו מרוסיה, הארמנים והקווקז, אנחנו תמיד מקבלים, אבל כשהתחיל היהודים לנשל את האדמות שלנו, אז התחילה התנגדות, אגיד לך, בהתחלה הייתה תוכנית החלוקה של התוכנית של ביל, 1936, תוכנית של ביל החלוקה, 36, אחרי זה הבריטים ראו שזה לא מקובל. אתה אומר החלוקה של פיל, אבל צריך להסביר שאני מסתכל על זה עכשיו מול העיניים, אני רוצה בעתיד להראות את זה. החלוקה של ועדת פיל ב-1936, בגלל שבאותה שנה היו 450,000 יהודים בלבד, ומיליון ערבים, ועדת פיל אמרה, תראו לכם מחיפה, דרומה, האזור החוף קצת של היהודים, קצת חוף וצפון גליל זה היהודים, שזה 20% מהשטח, וכל השאר, חיפה, דרומה, עד למדבר, למדבר יהודה, לעזה, ים המלח, הכל ערבי. 80% מהשטח, זה מה שוועדת פיל הציעה, כן? תמשיך. זה טבעי בתכונות של הערבים, הפלסטינים, כשאתה מקבל אורח, אתה מקבל אורח, אבל כשאתה מרגיש שהאורח רוצה להשתלט על הבית שלך, אתה חייב להתנגד, זה הנקודה. עכשיו, מה האנגלים ראו ב-36, 37, 38, 39, עכשיו, מה הציעו הבריטים? הבריטים הציעו את התוכנית של הספר הלבן, והערבים הסכימו לזה, מי התנגד הספר הלבן זה 1939, חשוב להבין, אז ב-36 ועדת פיל הציעה לחלק את ישראל ל-80% שטח ערבי, 20% ישראל יהודי, בגליל היהודים יהיו, ביחד עם ערבים שגרים שם, שרצו לעשות להם טרנספר, ולהעביר אותם לשטח הערבי, והערבים לא קיבלו את זה. אבל אפשר להבין למה, כי נכנסו להם הביתה, פתאום לוקחים להם 20% מהשטח, למה שהם יקבלו את זה? בדיוק, אחרי זה האנגלים הציעו את הספר הלבן, מה אמר הספר הלבן? הספר הלבן אמר נעשה מדינה אחת מהנהר לים, מדינה אחת, היהודים לא רצו, היהודים אז הגיעו, התנועה הציונית הגיעה, היה מפגש בין התנועה הציונית לקולוניאליזם. תן לי רגע לקרוא לך את ועדת פיל, סליחה, את העיקרי הספר הלבן, אז הספר הלבן בא ב-39 ואומר, כן? ממשלת בריטניה מבהירה שאין בכוונתה להפוך את הערבים לנתינים
במדינה יהודית בעל כורחם, מה שלימים בדיוק. קרה, זה בדיוק מה שקרה, והבריטים אומרים, כן. זה לא יקרה, היהודים לא ישתלטו כן. פה, ויקחו נכון. לערבים את כל הצביון חיים שלהם את הכל, זה לא יקרה. כן. שתיים, בשטחי ארץ ישראל המנדטורית, נכון. תוקם תוך 10 שנים מפרסום הספר מדינה דו-לאומית לתושבי הארץ זהו. הערבים והיהודים. הערבים כן. והיהודים יתחלקו בשלטון באופן שהאינטרסים החיוניים של שני הצדדים יישמרו. אז כן. בעצם, מיקי, עוד אז בספר הלבן בעצם הציעו את מה שאתה מציע היום כבר. כן, כן. נכון, שנייה, מיקי, שנייה, מיקי, שנייה. ב-1919, הוועדה האסלאמית הנוצרית, 1919, הוועדה האסלאמית הנוצרית, הציעו גם מדינה אחת לכל תושביה, אז ב-1919, אז. עכשיו, בשנת ה-70 גם, התנועה של ג'ורג' חבש, 1970, הציעה את התוכנית הזאת, של מדינה אחת לכל אזרחיה. מי שהתנגד, התנועה הציונית, שהיא עשה שילוב עם הקולוניאליזם הבריטי והאמריקאי, הם רצו, האנגלים נכון עזבו את המדינה, אבל הם רצו לשמור על האינטרסים של המערב, של בריטניה ושל צרפת ושל זה, אז היה מפגש חשוב, שילוב בין הציונות לבין האינטרסים של המערב. כן, אבל כולם שכחו את מה שקורה עכשיו, שזה לא יצליח, כי הרי מה הם חשבו אז, אותם אנשים שהיו נגד הערבים, חשבו נחסל את הערבים, היהודים יחסלו אותם, לא יהיה יותר, וזה קרה בהיסטוריה, שאיזשהו, כל האינדיאנים באמריקה חוסלו עד כמעט האחרון, ואז וזה נגמר הסיפור, בקושי נשארו אינדיאנים, גרים בשמורות, אז חשבו, ככה יהיה עם הפלסטינים, נהרוג את כולם, תהיה שמורה פלסטינית קטנה במוזיאון, ובזה זה ייגמר, אבל מה קרה, מה מתברר? שזה לא הצליח. אז היום אני ציוני, אם אני הייתי ז'בוטינסקי, היום הייתי אומר, רגע, בוא נעשה חושבים, אולי טעיתי. זה לא הגיע למה שחשבתי, זה לא הצליח. בוא נעשה חושבים, מה אתה אומר, מיקי? אני אומר שהתנועה הציונית, לפני שהיא מימשה את זכות ההגדרה העצמית של העם היהודי, לא יכלה לראות את המצב כמו היום. היו כל מיני גורמים כמו ברית שלום, אם אתם זוכרים, וכל מיני גורמים כמו ה-20, אבל הם היו מיעוט. התנועה, הציונות, רצתה לממש את זכות ההגדרה העצמית של העם היהודי, בצורת מדינת לאום פה, שתהיה עם רוב יהודי גדול, ועל זה היא עבדה. מה שקרה פתאום, שבא להם, לא נעים לי אפילו להגיד את המשפט הזה, אבל הם זכו בפיס, פתאום הייתה שואה. והעניין הזה, הכרטיס הזה, העולם לא היה יכול לעמוד בפניו, שהרגו 6 מיליון אנשים בגלל שהם יהודים, דור ראשון, דור שני, דור רביעי עד סבא וסבתא, כי לא היה להם מדינה משל עצמם, אי אפשר היה לעמוד בפני זה, לכן יש הבדל עצום בין 1937 ל-1947, אנחנו ב-47 נמצאים אחרי השואה, אחרי הרגשות האשמה הגדולות מאוד, גם של אנגליה וגם של ארצות הברית, גם של רוסיה, על שהם לא נקפו אצבע כדי להציל את היהודים מהמחנות, וראו בציונות פתרון לגיטימי. אנשים כמוני אומרים, הזכות היא לגיטימית, המימוש שלה כרגע הוא לא לגיטימי. זאת אומרת, יש לך כל מיני זכויות, אתה לא חייב לממש את הזכויות שלך, לפעמים שאתה מממש את הזכויות שלך, אתה מזיק לעצמך, כן? יש לך זכות נניח עכשיו להוציא מהכספומט 1,000 שקל ביום, אבל אתה לא עושה את זה כל יום, כי אחרי שבועיים אתה תפשוט את הרגל. לעם היהודי יש את הזכות, אבל המימוש של הזכות הזאת, על הרקע של בית ראשון ובית שני, והעובדה שהמדינה הופכת לפשיסטית, כי מדינה יהודית בהכרח הופכת לפשיסטית, היא אומרת, קיבלנו את הזכות, תודה רבה, עכשיו אנחנו צריכים להזמין את כולם לשבת מסביב לשולחן, ולפרק את הנושא הזה של מדינה יהודית, ולהפוך את המדינה למדינה שמוגדרת על פי אזרחות, כמו ארצות הברית, כמו שוויץ, כמו קנדה, כמו כל מיני מדינות אחרות. התבשלו התנאים, אבל לבקש את זה בשנת 45 או 47, כשמהערובות עוד עלי העשן, לא היה סביר, לא היה אפשרי. כן, אז עכשיו, אז אני שואל, אז ועדת פיל, ב-1936, כן, רק אני חושב שזה חשוב וזה קריטי שישראלים כמוני יבינו את זה, שתחשבו מה בעצם, מה זה ועדת פיל, האנגלים ששלטו פה אמרו, רגע, מה זה כל הבלגן הזה, הערבים עושים מרד והישראלים עושים מרד וזה משתולל, בואו נבין מה קורה, מה אנחנו מתעסקים פה בכלל.
אבל אל תשכח שבוועדת פיל שאתה קורא אותה עכשיו, זה בין השאר יהיה הגבלה על העלייה לישראל. אז אני בא להגיד לך, ברור. 36-37, אתה מגביל את העלייה לישראל, באה מלחמת העולם השנייה, והיהודים צריכים לעמוד פה ולראות איך משמידים את כל המשפחות שלהם, והם לא יכולים להעלות אותם לפה. נכון. זה גם לא סביר. אני רוצה לשאול מר דותן, אני מכיר בזה שהיהודים בגרמניה עברו שואה, והם קורבן של הנאציזם. זה, אין בזה של ספק. אבל אתה, כשהם מגיעים לארץ, אתה עושה אותי קורבן, למה? אני הפכתי לקורבן של הקורבן, אני לא עשיתי נזק לצד היהודי, אף פעם לא עשיתי נזק, אולי היו בו ושם. אין ויכוח איתך, ויכוח היחיד אולי שיש, שהמנהיגים שלך לא היו מספיק חכמים כדי לנצל את הסיטואציות שנוצרו לטובתם. אולי עבד אל קאדר חוסיין היה לו כל מיני מטרות אחרות, זאת אומרת המנהיגות הפלסטינית לא הוכיחה את עצמה ב50 שנה או 80 שנה האחרונות, כמנהיגות שיודעת לנצל את המצב, כמו שידעו למצל בן גוריון וויצמן ואחרים. אבל לעם הערבי אין לי שום תלונה, יש לי רק תודה רבה להגיד לו שהוא קיבל אותי פה לתוך המדינה הזאת, ואני רוצה, ואמרתי בהתחלה, אני מזמין את כולם לשבת במדינה אחת, שבה האזרחות ולא הדת ולא האתניות, היא תקבע את הקשר בין האדם לבין המדינה. אבל תשמע, התנועה הציונית היא התבססה על, בין היתר, חוץ מהרצל, היה ז'בוטינסקי, של האבא של מנחם בגין ושל נתניהו. מה אמר שני דברים אז? אמר, הדבר הראשון אמר, שאי אפשר להתגבר על עם יליד, על indigenous people. נכון. והדבר השני שאמר, אל תחתמו עם הפלסטינים על שום הסכם. אם תחתמו על הפלסטינים על נייר, זה בגידה בעם היהודי. אתה יודע, היהודים באו במחשבה שהם באו לחסל את הפלסטינים כאן, באו לא רק להתיישב, הם באו להוציא מהשורש את הפלסטינים. זו הבעיה, זאת ההרגשה. היה לי בית, עכשיו אני קיבלתי אותך בבית, אחרי 10 שנים אתה מתחזק, ואתה רוצה להוציא אותו בבית, זו הנקודה חשובה. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב, וכל מה שהיהודים אמרו, לראות איך פותרים את זה. וכל מה שהיהודים אמרו, אז אדוני, רצחו אותנו בגרמניה, מה אתה רוצה שאנחנו נשאר, אנחנו לא לוקחים סיכון, מצטער, אנחנו מבינים שאנחנו פוגעים בך והכל, tough luck, כמו שאומרים, זה מה יש, תאכל את זה ותחיה עם זה. זה מה שאמרו. היהודים, אני רואה את ז'בוטינסקי וויצמן, קראתי את העדויות שלהם בוועדת פיל, רק עדויות של אנחנו מסכנים, רחמנות עלינו, ברחנו מחוץ לארץ, אנחנו מעדיפים לחיות פה, ושאלו אותם בוועדת פיל, שאלו את ז'בוטינסקי, מה אתה רוצה לחיות, אתה רוצה להביא לפה אנשים יהודים שיחיו פה בסכנה עם הערבים וכל הסכסוכים האלה? אז הוא אמר, היהודים מעדיפים לחיות פה, בפחד מאשר להמשיך לחיות בגרמניה במקומות אחרים. אז אתה רואה שזה פשוט מצוקה קשה, טראומה, פוסט-טראומה מטורפת של היהודים שבורחים על נפשם ומנסים להשיג מקום, פורצים לבית הערבי, אומרים אנחנו פה, קובעים עובדה, והערבים אומרים בסדר, אנחנו מבינים את זה עקרונית שיש לכם, אתם בורחים ואתם רוצים מדינה, בוא נעשה את זה ביחד, בוא נעשה את זה בשיקול דעת, בוא נעשה את זה, והיהודי לא אכפת לו, לא מעניין אותי, אתה ערבי, אתה תעוף מפה, זה מדינה שלי עכשיו, לוקח לך הכל, וזה מה שקורה עד עכשיו. עכשיו עברו 4 דורות מאז, ואני אומר, מה שאני עכשיו אומר לך, מיקי, רוב הישראלים לא יודעים, הייתה פה שטיפת מוח קשה מאוד, ממשיכה, סיפרו להם שהערבים שונאים. לא יודעים או שזה לא נוח להם לדעת את זה. בוא תסביר, בוא נדבר על השטיפת מוח, איך הצליחו איך יכול להיות שהצליחו לעשות מצב שהיהודים היום לא יודעים את האמת, לא קוראים את ההיסטוריה. אני הקשבתי פה למרואיינים שאמרו, תקרא את ההיסטוריה. הערבים מתפללים שהיהודים יקראו את ההיסטוריה, אז הלכתי לקרוא את ההיסטוריה, ולמדתי את כל מה שאני אומר לך. אז איך מנעו ממני את ההיסטוריה הזאת עד היום, תגיד לי אתה? למרות שבבית ספר כביכול לימדו אותי את זה. אבל זה כזה גאוני, מלמדים אותך, אבל מצד שני עושים לך שטיפת מוח שתפחד, בדיוק עם מה שרוצים שתפחד. כן, בבקשה. היהודים רוצים לחיות בנוחות, ממש בנוחות. אז אני זוכר בזמנו, אבא אבן, שר החוץ של מדינת ישראל, אז בזמנו, אמר הכי טוב ליהודים לחיות אצל הערבים. זה ערב, ממש, זה לפני כ-30 שנה, משהו כזה. אז הוא אמר, מודה שר החוץ, אמר שהערבים הכי טוב יכולים לקבל את היהודים, לא עשו שום נזק. ברור לי. תשמע, אם במקרה היה כתוב בספר, במקום שבאים לפה הארץ המובטחת, שהארץ המובטחת היא הולנד,
או נורווגיה, תאמין לי שגם ההולנדים הקרירים, וגם הנורווגים הסובלנים, היו באים ומכניסים לנו בראש, אם היינו באים למדינה שלהם. ולוקחים להם, מ-20% היינו הופכים ל-150%. וכל היום אנחנו אומרים שהערבים מתרבים, והם מתרבים כמו שפנים, והם יגדלו והם יהפכו אותנו שלקחנו להם את המדינה. אתה קורא איזה חוצפה בכלל להגיד דבר כזה? איך זה עובד? איך מביאים את האנשים לזה? צריך להרבב את הקלפים מחדש. אין טעם ללכת להיסטוריה עכשיו, ולנרטיבים האלה, כי ההיסטוריה לא מצליחה צדק, איפה שפורח הצדק לא פורחים פרחים. עכשיו אנחנו צריכים לשבת ולראות. זה המצב, 7.5 מיליון, בואו נלחץ יד, ונעשה ארץ משותפת אזרחית לכולם. זה המצב. אין טעם להיכנס עכשיו לוויכוחים היסטוריה, מי עשה למי מה, אנחנו לא נצא מזה. כן, אבל יבוא הישראלי ויגיד לך, הם ישחטו את כולנו, אז מה תגיד לו? תגיד לו, הם לא ישחטו את כולנו, אז איך אתה יודע? אז תגיד לו, בוא תסתכל על ההיסטוריה, אבל אתה אומר לא להסתכל על ההיסטוריה. אני אגיד לו, אתה צודק, אבל בשיטתך של השתי מדינות, או של הגבולות, או של הגדרות, בשביעי לעשירי גם שחטו את כולנו. אז מה אתה רוצה? מה, במדינה אחת עוד לא שחטו אף אחד, ולא קרה שום דבר. בינתיים בגבולות, כמו בשביעי לאוקטובר, כן שוחטים. אז לוקחים את הדוגמה הזאת, ואומרים, אוקיי, אז זה סימן שאם ישחטו את כולנו כשיש גבולות, אז אנחנו גם ישחטו את כולנו כשתהיה במדינה אחת. ברור לגמרי שצריך הרבה תמיכה בינלאומית, וברור לגמרי שצריך משטרה מאוד מאוד חזקה. ברור לגמרי שצריך לדעתי לבנאם את המקומות הקדושים. מה זה? לתת את כל האגן הקדוש למסור לידי האום, שהוא ינהל את זה, את החלק הנוצרי, את החלק המוסלמי, ואת הר הבית וכל זה שנועל על ידי האום, כדי שלא ינועל לא על ידי יהודים ולא על ידי מוסלמים ולא על ידי נוצרים, שיהיו נועל על ידי האום. קורבו סברטום, זה נקרא קורבו סברטום, כמו הוותיקן, קורבו סברטום. כן, אבל שם הוותיקן זה סוברניות של הדת הנוצרית, פה זה שלא יש לה אף דת. לא נתווכח על הסוברנום הזה, נו מה אתה אומר מיקי? שמה, זה מה שאמרתי כרגע, שזה החלקים של לפתור את הפצע, להוריד את מוקדי הסכסוך, ומוקד הסכסוך של העיר העתיקה בירושלים, מוקד סכסוך גדול, אז בואו, שלא יהיה של אף אחד, בשינועל על ידי האום, ויהיו שם מצידי 10 מיליון תיירים בשנה, נעשה הרבה כסף. אז בוא נשאל כן, אבל מה? אבל כרגע, הפחדים של שני הצדדים, ופה אני יודע על הפחדים שלנו, וגם הפחד של העם הפלסטיני אומר, רגע, תראה מה קורה לנו, כל הזמן אנחנו נהיים פחות ופחות, עם פחות ופחות שטח, ויותר ויותר הורגים אותנו, אז הם אומרים, אוקיי, אז הפתרון שלנו יהיה שטח לעצמנו, שתי מדינות, אבל זה לא ימנע את הבעיה, הם צריכים שיהיה להם זכות לשבת בכל מקום, בגליל ובנגב, וצריכים להיות להם זכויות שמדינה אחת מנהלת אותם, מבחינת חינוך, מבחינת תרבות, באלף ואחת בחינות. אז בוא נשחט פרות קדושות, אז תגיד מיקי, בוא נדבר על הרי שנינו עברנו את השטיפת מוח, אוקיי? נכון. ושנינו התעוררנו לשטיפת מוח, אז בואו ננסה לדבר על החברים שלנו הישראלים, האחים שלנו שעדיין בשטיפת מוח. אז קודם כל, לגור עם אחד הדברים שאנחנו, ואתה לא יודע את זה וליד, אותי לימדו לפחד ממך וליד, אותי לימדו לשמוע אותך מדבר עם מבטא ערבי בעברית, וקודם כל לפחד. ערבי מדבר, זה מפחיד, אוקיי? אז תראה, אנחנו באמצע תהליך של הישראליזציה של האוכלוסייה הערבית. שזה תורם מאוד לעניין הזה, כי הבן אדם יכול לפחד עד מחר מערבים, אבל שהרופא שלו שמנתח אותו ניתוח לב פתוח הוא ערבי, והאחות, וזה שמוכר לו במקדונלדס, וזה שנותן לו בגדים, וזה שעורך דין שמייצג אותו בבית משפט, והשופט, וזה, הוא ערבי, אז עוד מעט הוא לא יוכל להגיד את זה, הוא לא יכול להגיד את זה, אם אתה מפחד מערבים, מה אתה הולך עושה אצלו ניתוח לב פתוח? כן. בבית חולים. אני חייב להגיד כמה דברים. א', אנחנו הפלסטינים בתוך ישראל חיים באפליה, אפליה גזענית לאללה, discrimination. עכשיו, אלה שחיים בגדה המערבית חיים ב-ethnic cleansing, يعني טהור אתני. עכשיו, אלה שחיים בעזה חיים בהשמדת עם, ג'נוסייד. עכשיו, מה שאני אומר, אנחנו כפלסטינים בתוך ישראל, אני אתן לך כמה דוגמאות. מי ששפט את נשיא המדינה כצו, היה שופט ערבי, ג'ורג' קרא. מי שעשה ניתוח לחיים ויצמן, היה אחיו של ג'וואד בולוס, הוא רופא קרדיולוג מהצפון. עכשיו, 40% מהרופאים בישראל, הם פלסטינים. נכון.
אי אפשר. עכשיו, אני שואל את מר דותן שאלה חשובה, מאוד עקרונית. מה עם זכות השיבה? זכות השיבה זה נושא מאוד חשוב. אז קודם כל, אני אבודד את זה ואני אגיד שזכות השיבה זה זכות התאזרחות. יש לנו מספיק הרבה מאוד בעיות בנושא האזרחות. אני פשוט לא רוצה לשים את זה בסל אחד. יש אפליה בהתאזרחות בכל מיני מדינות. אם למשל תלך לנושא של יוון, יש קצת הקלות ליוונים בחוץ לארץ לחזור, אוקראינה וכולי. אבל אני לא הולך לשם. אני אומר שברגע שיש מדינה אחת לכולם, המדינה צריכה לקבוע כמה אזרחים היא יכולה לקבל לשנה, נניח מבחינה כלכלית. נניח שמחליטים ש100,000 איש לשנה אנחנו יכולים לקלוט, 50,000 יהיו יהודים על פי זכות השיבה, ו50,000 פלסטינים על פי זכות השיבה שלהם. וככה מדינה אחת תחלק את כל אלה שרוצים לבוא לארץ על פי מפתח. ולא יהיה זכות לאחד על פני השני, אלא גם זכות שיבה פלסטינית, אבל לא בלתי מוגבלת, לפי מה שהמדינה יכולה לקלוט, וגם זכות ליהודים, גם לא בלתי מוגבל, אלא על פי מה שהמדינה יכולה לקלוט. ליהודים ולפלסטינים יהיה עדיפות בהתאזרחות על פני כל אחד אחר. וזה בחוקי ההתאזרחות, לא יהיה זכות השיבה, לא ליהודים ולא לפלסטינים, אלא זכות התאזרחות, גם ליהודים וגם לפלסטינים. אני חושב שצריך להיות זכות מתקנת, כמו שאומרים אפליה מתקנת, הזכות מתקנת לצד הפלסטיני. עכשיו אני רוצה להזכיר לך מה שאמר בזמנו המורה שלי, פרופסור ליבוביץ', אמר, תשמע, מה למדת אצל פרופסור ליבוביץ'? פרופסור ליבוביץ' זה עם הכיפה הדתי, שכביכול היה דתי מאוד פרוגרסיבי, שהרבה מאוד חילונים מכבדים אותו, וזה אותו אחד ליבוביץ', למדת אצלו? מה למדת אצלו? כלכלת בית? מה למדת אצלו? עריכת דין? מה הוא לימד? פילוסופיה. הופה, יפה. 7 דוקטורטים, אתה יודע? 7 דוקטורטים הוא האיש עשה. 9, אני יודע על 7. 9, כן. הוא עשה 7. אז נו, מה היה, ווליד? ספר, דיברת עם אגדה. הוא אמר, שטחי ישראל ההיסטורית עשויים להתגלות בהיסטוריה כנקודת מוצא של תהליך של שקיעה ונפילתה של מדינת ישראל. זאת אומרת, השגשוג הזה של מדינת ישראל יכול להגיע לעניין של שקיעה של מדינת ישראל. הסכסוך או השגשוג? הסכסוך. סכסוך. הסגסוג והסכסוך גם, אותו דבר. אז לא הבנתי, הסגסוג יכול להביא למפלתה? הסגסוג שאנחנו הצלחנו לכבוש את הערבים, הרגנו את הערבים, העפנו את הערבים, בסוף הערבים לא עפו לשום מקום, ואנחנו תקועים איתם, אז הפסדנו. הניצחון המזהיר, באותה מלחמה, הוא דיבר אחרי מלחמת 6 ימים, הוא אמר, הניצחון המזהיר יכול להביא שקיעתה ונפילתה. עכשיו, מה הוא אמר גם בשנת ה-80? תשמע, אני תאר את ההרצאה, עדיין אני מחזיק. הוא אמר, בשנת 90, אמר שדרום אפריקה, האפרטהייד, אין ברירה אלא שיפסק. אמנם נפסק ב-94. הוא צפה, אמרו עליו שהוא נביא של הזעם, הפרופסור ליבוביץ'. הוא אמר את זה שהשלטון של האפרטהייד עומד להתמוטט, אכן הוא התמוטט בסדר, הוא לא טיפש, ברור לו. אז מה זה אומר? אתה מדבר ברמזים. הוא אמר משהו אחר, אמר שהשלטון בברית המועצות, אמר את זה בשנת 80, אמר שהשלטון בברית המועצות יופרק, וכל המדינות של הסובייטים יקבלו עצמאות. גם הוא אמר על הרס עצמי של מדינת ישראל. הוא אמר, אם המצב ימשיך כך, מדינת ישראל תגיע להרס עצמי. כן, אוקיי, אז בוא נדבר על זה רגע, מיקי. יש עוד עניין של יהודים, ישראלים, של פחד, שאני אומר, אני מסתובב בתל אביב היום. אני רואה יהודים, זה מדינה, אני אומר, בוא נה, תראה, יש פה משהו כל כך קיצוני מול העיניים, שהם הצליחו, הציונים האלה, באטרף שלהם, ובהיסטריה שלהם, של לברוח מהנאצים, שזה לגיטימי, אפשר להבין את זה, כן? הם יצרו פה משהו, היום, 75 שנה אחורה, אתה מסתכל, לא אחורה, אחרי 75 שנה, אתה אומר את התוצאות, אתה מסתכל,
אתה הולך בלונדון, מה אתה רואה? אנגלים? לא. אתה רואה מלא אנשים מכל העולם, מהודו, מסין, מיוון, מאיטליה, מאירופה, מדרום אמריקה, איפה שאתה לא רוצה, וגם אנגלים באיפשהו שזורים ביניהם. אתה מסתובב בברלין, אותו סיפור, בניו יורק, לא יודע מה, בסן פאולה, במוסקבה, מקום שתלך בעולם, אתה רואה את הקוסמופוליטיניזציה של הערים הגדולות, אתה הולך בתל אביב, אתה רואה רק את הגזע הארי, הטהור והמדהים היהודי, פה ושם אתה רואה איזה תייר בקושי, אבל האוכלוסייה היא יהודית, כאילו טוהר גזעי, הכי ברור שיכול להיות. כאילו אתה אומר, איך נוצר מקום כזה, איך יש עיר כזאת בעולם המערבי, שיש בה אתניות אחידה ומוחלטת וטוטלית. כנראה כי זו התוצאה של האתניק קלנזינג, של כל מה שמדברים עליו, אחרת איך אתה מסביר את זה? אל תשכח שאנחנו התחלנו עם התנועה הלאומית שלנו יחסית באיחור לערים הגדולות באירופה. זאת אומרת, הנושא של מדינת לאום היה שם חזק כבר בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, ואז הייתה הומוגניות, אז צרפת היה, אתה יודע, ז'אק ברל ואדית פיאף ואיב מונטן, והיום צרפת זה כבר זינדין זידן ודברים אחרים זה מייצגים את צרפת. כן. אז אנחנו בישראל היינו במצב כזה. עכשיו, מה שקורה, יש קצת backlash באירופה וגם באמריקה, תראה, גלי ההגירה וגלי המעורבות, שבעיניי הם חיוביים, יוצרים backlash מסוים. טראמפ הולך לעלות השלטון על הדבר הזה, בהולנד, שהייתה מדינה מאוד סובלנית, על הדבר הזה יש זה, אני לא צריך להגיד לך מה קורה עם מרי לפן, וגורמים אחרים, זאת אומרת, זה לא בהכרח שמה שאתה רואה עכשיו, לא יוצר איזשהו backlash, שהמדינות האלה יצטרכו לטפל בו. אנחנו עשינו את מה שעשינו, ועכשיו הגיע הזמן, שאנחנו נפתח את עצמנו, באמת לאותה אווירה, שאתה אומר, אבל כל תהליך היסטורי, הוא קורה, ויש לו אחר כך backlash וחוזרים אחורה, הוא קורה, כן, רק ההבדל ביניהם, לא הייתי לומד מזה משהו, על הסתכלות בינלאומית, בגלל שהתהליכים אצלהם היו בהפרש פאזה מהתהליכים שלנו, אנחנו נמצאים עכשיו, מבחינתם, כאילו אנחנו בשנות ה-20 של המאה שעברה, נכון. 70 שנה אחרי עצמאות, נכון. הערים בארצות הברית, אתה יודע, עד מלחמת האזרחים, היו ערים לבנות וערים שחורות, כן. עד שנות ה-60, אחר כך התחיל תהליך הערבוב, אני מאמין שאנחנו הולכים לתהליך ערבוב כזה, הוא ילך לקרות ב-20-30 שנה הקרובות, לא תכיר את המדינה. בדיוק, וזה בינלאומי, אני בא להגיד, זה לא שתגיד זה רק אצלנו, אנחנו באיחור, כי הרי הבעיה בלונדון ובאמריקה ובאירופה היא תיפטר, זה לא שעכשיו העולם ייחרב כתוצאה מזה, העולם ישתנה. אז מה, ישראל תישאר המקום היחיד שיש בו את הטוהרה היהודית הגזענית הזאת, ואל תשכח שבניגוד לאירופה ולאמריקה, יש לך צרפת שהיא צרפתית, לפני 100 שנה, 200 שנה, ואז באו מבחוץ וחדרו אליה. אנחנו הפוך, אנחנו באנו מבחוץ, חדרנו לתוך האתניות הערבית, העפנו אותם קיבינימט, הרגנו, שחטנו, ניסינו להשמיד אותם, ולא הצלחנו, אנחנו תקועים איתם עכשיו, במדינה שלהם, שאנחנו הרוב והם המיעוט. מטורף, איך עשינו את זה? לכן אנחנו צריכים לעשות את הערבוב הזה, והערבוב הזה הוא בדרך, ובסופו של דבר הבעיה המרכזית, שחיי אדם הם קצרים, ותהליכים היסטוריים הם ארוכים, ואנחנו חיים בחיים שלנו תהליכים היסטוריים שהם קצרים לנו, אנחנו לא יכולים לראות את כל התמונה, אבל אני מזכיר לך שארצות הברית אחרי 75 שנה של עצמאות, הלכו על מלחמת אזרחים כדי לערבב בין השחורים והלבנים בסופו של דבר, אז זה לא, וואלה. זה תהליכים היסטוריים הם ארוכים. אז תגיד, איך אתה מרגיש לגבי זה, שמה אתה תחיה, תאר לך מה שאתה אומר פה, אתה תבוא לתל אביב מחר, ותראה מלא ערבים, ותראה משפחות ערביות עם מלא ילדים, והפטמה שהולכת עם הבגדים הערבים האלה, שאסור לה ללכת בחופים, הם נכנסים למים עם מכנסיים ארוכים, בחולצות ארוכות, הדבר הברברי הזה, אתה תחיה עם הדבר הזה? אתה יודע מה התשובה שלי? כן! כן, למה לא? אני אלמד מזה. אולי לא יזיק לבחורות הישראליות שהולכות כולם עם החוטיני, כי ככה איפשהו באופנה זה עכשיו נחשב, ללמוד קצת מהתרבות הערבית, קצת יותר צנועה או משהו כזה, להיות מושפעת מזה, זה לא סוף העולם, ומהאוכל ומהתרבות, מה רע, נהדר. גם בתרבות שלי, גם במדינה שלי, של האזרחים היהודים, אנשים הולכים עם ציצית בחוץ, ועם הכיפה, ועם כל הזה, וזה מאיים עליי, והחרדים, התלבושת שלהם מאיימת עליי, לא פחות מאשר נכון, נכון. אני מאמין שבמדינה שלי יהיה תהליך של חילון,
וסך הכל כל הדברים האלה התמתנו. זה מה שאני מאמין, אני לא מתכוון להיות בן אדם דתי מחר, לא דתי יהודי ולא דתי מוסלמי, אבל אני מאמין שהערבוב הזה יעשה לנו טוב. אז בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק את זה עם וליד, אז תגיד לנו אתה, אנחנו מפחדים שאתם תהפכו אותנו למוסלמים, ויפריע לך שבחורות ישראליות הולכות עם הבגד ים הזה שרואים את התחת ואת הציצי, ווואלה, אתה לא תסכים לזה, אבל מצד שני אתה כבר מסכים לזה עכשיו, אתה לא בדיוק בא ועושה הפגנה נגד זה, אז מה הבעיה? לא, תשמע, כל דת, אני רוצה קודם כל מדינה דמוקרטית. עכשיו, לכל דת יש לה את הזכות ללכת לפי המנהגים שלה, לפי השריעה או לפי התנ"ך, כל אחד צריך להיות חופש הדת, איך להתלבש, איך לא להתלבש, זה עניין של אמונה, בינו לבין עולים. עכשיו, דבר שני רציתי לשאול את חבר שלנו, דותן, מה אתה אומר על השינוי של ראש הסוכנות לשעבר בורג, אברהם בורג, שהוא אמר שצריך או להפסיק את הציונות בגדום, מה? לא, משהו מה אתה אומר על המעמד של החבר שלנו שאמר צריך להפסיק את הציונות, הציונות היה פיגום, וצריך, והוא אפילו כתב על לנצח את היטלר. אמרתי את זה בפודקאסט הזה גם שאנחנו מתראיינים, שהציונות הייתה פיגום מאוד מאוד חשוב, אבל עכשיו זה במקום שזה יהיה נכס, זה נטל. אתה יודע, אם אתה ממשיך, בנית כבר את הבית והפיגום עומד, זה לא טוב, זה נטל כבר. אנחנו כבר... איך זה הפיגום? סליחה, לא הבנתי, תסביר לי את איך זה הפיגום? משום שהעם היהודי לא היה יכול בסופו של דבר להגיע למצב שהוא מרוכז בטריטוריה מסוימת, בלי שהייתה תנועה שתרכז אותו. נכון. לא, עשתה את שלה, תודה רבה, אנחנו זוכרים את ויצמן וזוכרים את הרצל וזוכרים את נורדאו וזוכרים את בן גוריון, הם אנשים גדולים, בכל קנה מידה, אבל הם גמרו את שלהם, ועכשיו צריך לעשות את זה. תראה, הצהרת העצמאות האמריקאית, היא אחד המסמכים הכי לא שוויוניים שיש, ואנחנו עד היום איתם, כי הם עברו שינוי 200 שנה, לא היו זכות הצבעה לנשים, לא זכות הצבעה לשחורים, עבדות, אז יחסית מגילת העצמאות שלנו היא נופת צופים, יחסית לזה, אז, וכולם מחונכים לאור החוקה האמריקאית, ו-we the people וכו', אז אני אומר, בואו ניתן לדבר הזה איזשהו אוויר ואיזשהו צ'אנס, התהליך של הישראליזציה, שאנחנו מתחברים פה ביחד, פלוס הכישלון הברור של נושא של שתי מדינות לשני עמים, זה לא יכול להצליח ולא רצוי להצליח. אני אומר שאנחנו בסופו של דבר בדרך טובה, אני מסיים פה את הפודקאסט הזה באופטימיות, כי אני צריך לזוז, עברה שעה. יופי, אז וליד, אתה רוצה לסיים? אתה רוצה את משפט הסיום, וליד? כן, משפט הסיום. כשיש צדק, שני הצדדים נהנים. הצדק יגיע כשמגיע של השוויון, או במאזן בין שני הצדדים. עכשיו, מה שאני אומר, הסדר מדיני, אנחנו לא צריכים הסדר מדיני, אנחנו לא צריכים פיוס היסטורי, פיוס לאומי היסטורי. למה הסדר? זה מילה לא כל כך, זה תחכום וזה משפטים, אבל פיוס פנימי, היסטורי עם העם השני, זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים פיוס היסטורי, ואנחנו צריכים לשכוח, כמו שאמר חבר שלי דותן, לשכוח ולסלוח. אנחנו לא צריכים לעשות חשבון נפש, זה הרג וזה הרג וזה בצע וזה עשה, אנחנו ממש צריכים לשכוח ולסלוח ולעשות פיוס לאומי, פיוס היסטורי. נהדר. מיקי, לך יש איזה ככה מסר? אני נהנה להיות במפלגה אחת עם אנשים כמו וליד, אותי זה מעשיר, וזה משדר לי אופטימיות לגבי ההמשך. אז תודה רבה. תודה רבה לכם, והמשך שבוע נפלא לכולנו. תודה רבה לך, אתה עושה, כל הכבוד, שפו. תודה.